נחפש גורם משותף שמתאים גם ל-14y בחמישית ול-21y בשלישית. מבחינת המספרים 14 ו-21, ברור שהגורם צריך להיות 7. 14 לחלק ל-7 זה 2, ו-21 לחלק ל-7 זה 3. מבחינת ה-y'ים, אנחנו רואים, ניקח את ה-y הקטן ביותר, כי y בשלישית בעצם הוא משותף גם ל-y בשלישית, זה 1, וגם ל-y בחמישית. אוקיי? בוא נעשה את זה. נוציא את זה קודם כל 7, y בשלישית, נוציא אותו מחוץ לסוגריים. עכשיו אנחנו נמצא מה צריך להיות בתוך הסוגריים. כדי למצוא את זה, נצטרך לחלק 14y בחמישית לחלק ל-7y בשלישית. 14 לחלק ל-7 זה 2. y בחמישית חלקי y בשלישית זה y בריבוע. אני רק מזכיר לכם, מי שלא זוכר חוקי חזקות, y בחמישית חלקי y בשלישית, לפי חוקי חזקות, זה y בחזקת 5 פחות 3 שווה y בריבוע. ואם אנחנו כבר בעניין הזה, אז אם היה לנו y בחמישית כפול y בשלישית, היינו עושים y בחזקת 5 ועוד 3 שווה y בשמינית. זה תזכורת קטנה בנושא של חזקות. אוקיי, נמשיך. עכשיו אנחנו צריכים להוציא את לחלק את ה-21 ב-21y בשלישית ב-7y בשלישית. אז 21 לחלק ל-7, פה זה הסימנו פלוס, אז זה פלוס 3. y בשלישית חלקי y בשלישית זה 1. נשאיר את זה ככה, רק 3. זהו, הוצאנו את הגורם המשותף. נעשה בדיקה מהירה. נפתח סוגריים, נראה אם נקבל את הביטוי המקורי. 7y בשלישית כפול 2y בריבוע, 7 כפול 2 זה 14, y בשלישית כפול y בחמישית בחזקת 3 ועוד 2, זה y בחזקת 5. כן? מחברים את המעריכי החזקה. וזה מה שכתוב פה. ועוד, זה 21, y בשלישית. אוקיי? קיבלנו בדיוק את אותו ביטוי. עד כאן התרגיל הזה.